בתחושה שלי אני זוכה היום לסוג של סגירת מעגל. במהלך הלילה חוסל ברפיח מפקד החוליה שרצח את בעלי שולי. הוא שוחרר בעסקת שליט, ואתמול לוחמינו הגיבורים באו איתו חשבון. אין מקרה בעולם. זה מחזיר אותי לאותו יום שישי, ראש חודש אלול תשס"ג. שולי, בעלי ואני נוסעים ביחד, שמיים תחולים. אני אז בת 24 בהיריון, ולפתע מחבלים. יריות בקור רוח אכזרי, צעקות של אללהו אכבר וחושך. כשהתעוררתי לאחר שרשרת ניתוחים שעברתי, לא זכרתי שום דבר. לא את הפיגוע, לא שנפצעתי, לא שילדתי, אפילו לא שהייתי לפני לידה. התעוררתי לתוך ידיעה אחת איומה, קשה וכואבת, שולי איננו. חיפשתי עוגן, משהו שיקעה את הכאב אפילו במעט. הבנתי ששבת נכנסה, ואם כך אני מוכרחה לקבל אותה ואת הכוחות שיש בה לתת לי. בשבת הזו שהו לצידי חברות טובות, שידעתי שאפשר לסמוך עליהן. ביקשתי שיכנסו לחדר התאוששות ויעזרו לי לומר קבלת שבת. צלחנו את פרקי התהילים שמתחילים את התפילה המיוחדת הזאת, אפילו שרנו את הפיוט לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ואז הגענו לפרק התהילים, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם ולזמר לשמך עליון. באותו הרגע התפרקתי. אלו מילים שליוו את אותי ואת שולי בזמן שכיסה את פניי בחתונה, ברגע המרגש הזה. ביקשנו אז שהנגנים יפסיקו מלנגן, ושברקע תשמע שירה זקה של הקהל ששר טוב להודות להשם. רצינו להודות לקדוש ברוך הוא על הבוקר הזה, על החסד, על הבחירה, על הביחד שזכינו לו, על כל הטוב הזה. והנה אני שוכבת פצועה אחרי לידת חירום, עם ידיעה כואבת ואיומה, וכשאני אומרת כואבת, אתן מי כמוכן יכולים להבין שהמילים קטנות מלהכיל את עוצמת הכאב והאובדן. שולי איננו, ברגע אחת מכה בי ההבנה. יש המשך למזמור התהילים, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. בבוקר כשהכל בעיר קל להודות, אבל בלילה כשחשוך, כשאני לא מבינה דבר, כשהגוף והנפש כואבים בכאב ובאופן שאי אפשר בכלל לתאר, זה הרגע שבו נכנסת לתמונה האמונה. האם אני מסוגלת להאמין שיש מי שמוליך אותי ואת ילדיי, והוא עושה את זה טוב ונכון, למרות שהאדמה נשמטה מתחת לרגליי וכל העולם המוכר שלי התערער? דווקא בתוך החושך הנורא הזה אפשר לשמוע את הקולות הכי זקים שיש בתוכנו, כי קרוב השם לנשברי לב. והקול הזה אומר לי, בת שלי, את לא לבד פה, יש פה סדר.